ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, השם שלי דניאל רוזהיל, וזה הסרטון השני שעשיתי עד עכשיו בשפת העברית. רציתי לשתף היום קצת על איך זה היה לגדול כיהודי באירלנד. זה משהו שהרבה ישראלים סקרנים לגביו, אז חשבתי לחלוק כמה מילים. נולדתי בדבלן בשנת 1989, ועד שעליתי ארצה בשנת 2015, חייתי באירלנד רוב חיי הבוגרים. למרות שנולדתי בדבלן, גרתי בקורק. קורק היא העיר השנייה בגודלה באירלנד, והיא ממוקמת בדרום המדינה. האוכלוסייה היהודית באירלנד מאוד מאוד קטנה. על פי הנתונים האחרונים בשנת 2023, חיים במדינה כולה כ-2,700 יהודים בלבד, אז פחות מ-3,000 בסך הכל. חשוב לציין, המספרים האלה הם עבור הרפובליקה של אירלנד, ואינם כוללים את צפון אירלנד, שהיא חלק מבריטניה. רוב היהודים ברפובליקה של אירלנד חיים בדבלן. יש שם תשתית יהודית בסיסית כמו בית כנסת או חלק אשר ובית ספר יהודי. בקורק היה בית כנסת עד 2016, אז נסחר בשל מחסור במספרים. הסבא שלי, פרד רוזהיל, זיכרונו לברכה, ניהל את בית כנסת עד לסגירתו. המשפחה שלי הגיעה לאירלנד מליטה. סבא רבא שלי, זכרונו לברכה, היה המתגר. מוזר לי לחשוב שרק כמה מאות שנים מאוחר יותר, אני חוזר על חוויית העלייה בישראל. למה הם בחרו באירלנד מכל המדינות בעולם, אני לא ממש בטוח. יש אגדה שהם ירדו מספירה בקורקי, זה נשמע כמו ניו יורק, והם לא דיברו אנגלית. אם זה נכון או לא, אני לא בטוח, אבל אני שמעתי את הסיפור הזה הרבה פעמים. לגדול כיהודי בקורק הייתה חוויה מוזרה. לא היה לי חבר יהודי אחד. בבית הספר שבו למדתי, עם יותר מ-600 תלמידים, הייתי יהודי היחיד, לפחות עד שידעתי. טקסי הדת בבית הכנסת בקורק נערכו בדרך כלל בחגים, ולמשך זמן מה בשבת אחד בכל חודש. הגשת מניין לתפילות הייתה קשה ביותר ובעיה מתמדת. בסך הכל אני אהבתי לגדול באירלנד. זה היה עד שביקרתי בישראל לפעם ראשונה והתחלתי להתחבר יותר ויותר לרעיון של הציונות. מנקודה זו ואילך, כשהייתי בן 16, מצאתי את חיים באירלנד כיהודי יותר ויותר לא נוחים. יהודים אירים רבים יגידו לכם שאין אנטישמיות באירלנד. אני כאן כדי לומר שזה שקר מגוחך. משפחתי ואני קיבלנו שיחות טלפון אנונימיות, מאיימות ומלאות שנאה. מורה לאנגלית בבית הספר נהג להשתולל על כך שהיהודים גזלו את האדמה מהפלסטינאים והיו אנשים חמדנים. איך זה קשור ללימוד האנגלית אני עדיין לא בטוח. אז גם אם זה לא היה בפנים שלך כל הזמן, אנטישמיות קיימת בחברת האירית. לאחר שנסיתי לישראל, חזרתי בתשובה. והתחלתי לשמור כשרות ולהשתודל לשמור שבת. אבל בקורק שמירת שבת פירושיה להיות לבד במשך 24 שעות. לא כיף ולא מומלץ. בינתיים, אם הייתי רוצה להתחתן עם יהודי, לא היו אופציות. אז התחלתי לחשוב במקומות שונים לחיות בהם. אני גרתי בלונדון במשך כמעט שנה. אבל גליתי שבאופן מוזר אני מצאתי את הרעיון של מגורים בחלק יהודי מסוים של העיר כחוויית גם מוזרה. אז גליתי שאני לא אהבתי לחיות בלי קהילה יהודית בכלל, וגם לא אהבתי לחיות בקהילה יהודית בתפוסות. הרעיון היחיד שקסם לי היה לחיות במדינה שבה לחיות יהודי ולחיות חבר רגיל בחברה אינם עקרונות מתנגשים. ויש רק מדינה אחת בעולם שיכול לעמוד בקריטיון הזה, וזה מדינת ישראל. בשנת 2015 עליתי לירושלים. עליתי לארץ לבד בלי המשפחה, אין לי משפחה קרובה בישראל, עבור רבים מאיתנו העולים החדשים, ככה החיים פשוט. העלייה הייתה ועדיין היא קשה, אבל עדיין אני לא הצטערתי עליה לרגע. ובוודאי לא עכשיו, כשהחברה שלנו עובדת כל כך קשה, כדי להתאחד ולשים בצד את חילוקי הדעות. יש את הקושי ללמוד עברית, הקושי למצוא עבודה טובה ללא רשת, יש לי גם את תחושת הבושה שהעברית שלי לא טובה מספיק, ובגלל שלא שירדתי בצבא. כל הדברים האלה בבת אחד ובכל הזמן. יותר מזה, זה אומר לחיות עם זכות מורחבת שיחסים מעט אנשים חולקים. העוינות מאירלנד לישראל לא מפסיקה להציב אותי. ישראלים רבים שאני פוגש מעוניינים ללמוד ממני הרבה דברים על אירלנד.
אבל אני לא יכול להזדהות עם מדינה שיש בה רק שנאה וביקורת למדינה שבאתי לחיות בה ולאהוב, ישראל. בזמן שגרתי בישראל אני פגשתי מעט מאוד יהודים אירים, במיוחד אלה מתחת לגיל 70, האוכלוסייה קטנה ביותר. כמו שהישראלים אוהבים לומר, זהו, אבל רגע, הרשו לי לזרוק דבר אחד אחרון. המשימה החשובה ביותר בחיי תהיה להביא ילדים שאין להם את זהות האתנית הסותרת הזו, שלא מכירים את הבדידות והבידוד של לגדול כיהודי היחיד בבית הספר. ומי לא צריך לעבור את ההתבגרות במדינה שנדמה שהיא באמת שונאת את ישראל. אני יודע שלגדול בישראל יש גם אתרגים, אבל העובדה שלא צריך לעבור את הדברים האלה היא יתרון גדול שאני חושב שהרבה ישראלים לא מעריכים מספיק. תודה רבה על ההקשבה, הרוץ הזה ברובו באנגלית, אבל אני עובד על כמה סרטונים פה ושם בעברית. הרשם כמינוי אם רצונך לקבל יותר.